בת אחת ויחידה, נסיכה. בממלכה הסמוכה גר נסיך, שרצה לשאת לאישה את הנסיכה. בין שתי הממלכות, בדיוק באמצע הדרך, גרה מכשפה משועממת. מה אפשר לעשות ביום יפה ואביבי שכזה? בוא נראה, מה אפשר לעשות? זה נסיך! סוף סוף יש לי משהו מעניין לעשות! קדימה, מה תתי חמוד שלי? קדימה, מהר הביתה! יותר מהר! יותר מהר! יותר מהר! אולי תרצה לשתות משהו, אדון נסיך? לא, תודה. אני מאוד ממהר. אני בדרך לבקש את ידה של הנסיכה הברודה. מה? למה? תפחי אותי בחזרה לנסיך. ביתי היקרה, ביתי היחידה, זה לא כל כך פשוט להתחתן. אז למה הן כן ואני לא? די, מאמי. תפסיק לקרוא לי מאמי. תראו איזה כדור זהב יש לי. אמרת שתנשקי אותי. אני? כן, הבטחת. הבטחתי. אני נסיכה, אני לא חייבת לקיים הבטחות. וואק. וואק, וואק. וואק, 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 וואק.